פה זה הרבה יותר קוצים. איי! מה זה הדבר הזה? פעם שעברה אמרתם לי שלא אומרים רן אחרון, אז זה לא רן אחרון, זה רן רצוף עד הסוף. לא אומר יותר מזה. קבלו את זה. אבל לא צריך להעט. אבל אתם רואים למה? יש לי שום שליטה. אבל הכל מלא פה בעשבים. אני מתמלא בעשבים, מה זה הדבר הזה? אבל וואו, זה כיף. עכשיו את הקטע הזה, זה הסטייג' האחרון. אני כרגע לא יכול לעשות כי זה פשוט הקטע שהכי מגודל כרגע. פשוט אני עובר בו, אני במהירות הליכה, אז כל העצבים שם מפריעים להכל, באמת שאי אפשר לעשות כלום, לצערי מאוד, כי אני מאוד אוהב את הסטייג' הזה, זה גם קרוב לסוף, זה גם חלק כזה, זה יותר פלואו, אני אוהב את זה. רציתי כן דווקא לרדת פה ולהראות לכם עד כמה זה מגודל. את זה אני בדרך כלל הולך, אאו! זה כואב! וואו, זה לא סתם שיחים, זה בדרך כלל אני הולך הרבה יותר מהר. לא הרבה, אבל כאילו, כי זה ספציפית, זה לא קטע מהיר. אאו, כל האצבעות שלי! הנה יש לי קוץ! אאוץ'! זה כאב להוציא את זה. וזה הקפיצה שנפלתי בפעם, ואני לא עושה אותה בגלל השיחים. אאו, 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 אאו. הקטע הזה שעכשיו עברתי הייתי צריך להישען שמאלה, אבל בגלל השיחים לא יכולתי להישען שמאלה, ולכן זה יצא כזה גרוע. אבל לא, זה מפחיד, כל שנייה, אתם אפילו לא יכולים להרגיש את זה, כל שנייה יש לי איזה משהו שנוגע לי בידיים, ואני לא רואה את הדברים האלה. אאו, מה זה הדבר הזה? הנה, פה גם יש קפיצה קטנה, אבל אי אפשר לעשות אותה. פה אפילו, אאו, הכתף שלי, אבל לא, פה זה הרבה יותר קוצים. איי, מה זה הדבר הזה? אבל הנה עכשיו, פה צריך אפילו ללכת. מה זה? לא, אני לא נוגע. אני מנסה לעבור כאן. מה זה הדבר הזה? אבל מה זה? לא. פה בדרך כלל אני טס וקופץ את זה. מה לעשות שזה מגודל כאן? אז זה לא כזה גרוע כמו שאני זכרתי את זה, אבל הנה, פה זה גרוע. אאו. מה זה הדבר הזה?